כן. נכון. כן. מה? תגיד. שלום. תגיד. אוי אוי אוי. תולי. מה הוא פלט? כן. אנחנו נערוך את זה. רגע. שנייה. נוציא את זה בעריכה. כן. מה? קורני. ביאסת אותו. נו, ומה הוא אמר לך? תסתכל על הפלאפון. כן. ומה הוא אמר לך? תסתכל. מה? אני אראה לך את המסמך הזה בפעם הראשונה. הוא ביקש לך לא לדבר על זה? מה הוא אמר לך? אתה הלך לעבודה? כן. נכון. נכון. מה? מה? תספר לי עליו. מה? הוא רואה את האור כן. האדום בטלפון. תסתכל עוד פעם. קורני? קורן? תעשי קצת מהחוק שהוא יסתכל עליה ולא על הטלפון. קורן? מה? תגיד, ספר. מה? צודק? צודק? מה? תגיד חמוד. אמרתי לך, תעשי לו איזה קול שמסתכל עליי. חניה מהנייד ברחבי הארץ ללא דמי מנוי. בהצטרפות חייבת. ומאחורי. עכשיו זה לא אוהב אותו. לא, חכי, אני עושה לי שלא יסתכל על המצלמה. תסתכל על... הוא ישר עושה מאוד. כן. אתה רוצה לשמוע שירים? כן. נכון. אבא? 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 איפה הוא? איפה אבא? בעבודה? כן? מה? שיט, זה תפס אותי. מה? מקרוב. כן. מה עשית היום? מה? זהו? זהו? או, הלכת הרבה היום. או. אנחנו בלחץ. אני לא מדבר לך. כן. כן. כאילו מדבר עם המצלמה. דווקא בחורה מאוד נחמדה מבפנים. אתה רוצה להחזיק את הטלפון? הוא רוצה לגעת בטלפון בגלל זה. נכון? זהו? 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 מה? לא תביא לי. רגע, איפה פרידמן? פרידמן! כן, קורן. קורן! כן, אתה לי תעשי. יוחד, אסור. זהו? נתן לי ללחוץ זה מה באמצע? שהיה היום? כן. קורן.